קניתי לי רחפן, פן, פן, מטיס אותו שם וכאן. רחפן, פן, פן, יש לכם רחפן? תענו! כדאי שתדעו, בישראל, כמו בעולם, יש כללים להטסת רחפנים במרחב הציבורי. למשל, אסור להטיס רחפנים מעל אנשים או בקרבת אזורים רגישים ושדות תעופה. היכנסו לאתר רשות התעופה האזרחית ותלמדו איך להטיס רחפן בלי לעבור על החוק. רחפן, פן, פן. רשות התעופה האזרחית במשרד התחבורה.